משבר הקורונה היווה הזדמנות לבחון מקרוב את שיתוף הפעולה החיובי בין ישראל לרשות הפלסטינית סביב סוגיות אזרחיות, כמו שימור הסגר, מתן היתר עבודה לפועלים והעברת ציוד רפואי, ולהביאן לסדר היום התקשורתי. אך האם התקשורת הישראלית עשתה זאת? הרשות הפלסטינית, למרות שהיא מקבלת סיוע מישראל, בצל משבר הקורונה, מה שאנחנו רואים זה מסע של הסתה פרועה. אותו קמפיין חריף נגד ישראל. ישראל מזהמת את הרחוב הפלסטיני. עד כדי כך, זו הטרמינולוגיה. מי שעקב אחרי שיח הפרשנים ברשתות החברתיות ובתקשורת הישראלית במהלך המשבר, ודאי נחשף לטענה כי למרות שיתוף הפעולה הטוב, פוליטיקאים והתקשורת ברשות הפלסטינית פועלים על מנת להצניע אותו ואף להסית נגד ישראל. אך נראה שגם בצד הישראלי בוחרים להצניע את שיתוף הפעולה. נדמה כי הייצוג של שיתוף הפעולה עצמו והמגעים הדיפלומטיים היה דל יחסית, ומעבר למספר כתבות על עובדים פלסטינים, התעסקו בעיקר בהסתה הפלסטינית. בנו הפלסטינים טילי טילים של עלילות שווא. מה שהדנה من بعض الجنود يحاول نشر الفيروسات انما ينم عن تربيه عنصريه وحاقده من اشخاص يتمنون الموت للاخر when Steyer said the big problem is occupation he's correct because occupation controls our lives yes there were some humanitarian things and yes emergency brought out some good things on both sides but this is a small problem the big problem is the occupation look up the israeli media how many times do they talk about the palestinians and occupation never it's not in the agenda they talk about everything except the big elephant in the room בתקשורת הישראלית דיברו על הפער בין הפוליטיקה הפלסטינית לשיתוף הפעולה בפועל אך מה לגבי הניגודיות והפער בין שיתוף הפעולה בשטח לפוליטיקה הישראלית המציבה חסמים בפניו? כך בדיוק הניגודיות משתקפת בהסכם הקואליציוני האחרון שנחתם בין כחול לבן לליכוד. סעיף 28 גורס כי ראש הממשלה וראש הממשלה החלופי יפעלו כדי לקדם הסכמי שלום עם כל שכנותינו ולקדם שיתוף פעולה אזורי במגוון תחומים כלכליים ובעניין משבר הקורונה. שימו לב למינת הניגוד הבאה. סעיף 29 על אף האמור בסעיף 28, ראש הממשלה יוכל להביא את ההסכמה שתושג בעניין החלת הריבונות החל מהראשון ביולי לאישור בממשלה. מי שניסחו את ההסכם, זיהו את הסתירה. מה עם התקשורת הישראלית? דוגמה נוספת לאופן בו מוצנה שיתוף הפעולה גם בצד הישראלי, היא החלטה על העברה של 800 מיליון שקלים לידי הרשות הפלסטינית. ישראל הודיעה על כך שהיא מוכנה להעביר את התקציב הזה באמת לרשות הפלסטינית על מנת שיהיה אורך נשימה כלכלי ברשות והמשבר לא יקריס את הרשות מהבחינה הזו התקציבית. גם בתקופה זו של משבר עולמי נדמה כי העברת כספים וסיוע כלכלי הופכים מילה גסה. שר האוצר דאז משה כחלון שאמר כי מצב הקורונה בגדה מדאיג את כולנו והאינטרס שלנו לסייע לרשות במציאות מורכבת זו זכה במעריב לכותרת פחות מחמיאה. על פיה הוא נכנע ללחץ. גם נפתלי בנט לדוגמה, שר הביטחון באותו זמן, הסתפק בהתייחסות רפה לנושא. אין כאן שקל שלנו, מדובר רק על עניין של עיתוי. כשעבר לאופוזיציה לעומת זאת, ולאחר שבכאן דיווחו על הקפאת חוק קיזוז משכורות מחבלים, לא חשש לייצר כותרות נגד מהלכים הומניטריים של העברת כספים והשיית קיזוז. גם את הניסיון להציג כל צעד הומניטרי כלכלי כמעודד טרור ניתן לראות כהסתה. הכספים האלה שישראל מעבירה לרשות הפלסטינאית, בסוף זה מעודד טרור. בסוף בקצה שלו יש דם. פוליטיקאים ניסו באיזשהו אופן להצניע את הצעד ההומניטרי הזה, זה לא תפס... בהחלט, בהחלט. זה לא צובר רייטינג, אין לזה תעודה חיובית בפוליטיקה ובציבוריות הישראלית, ואני יכול לומר לך, מתחת לשולחן מתקיימים תמיד מגעים ברמות כאלה ואחרות, גם בין פוליטיקאים מממשלת נתניהו מול הצד הפלסטיני. לפעמים הדברים הללו מקבלים תעודה, רובם לא מקבלים. They're still keeping more money than they give us. And we don't need loans from Israel, we just need our money, that's all. בהתחלה ניסיתי להבין לעומק את שיתוף הפעולה שהיה בין שני הצדדים, לא דרך חדשה של התקשורת. אך כשפניתי לגורמים האמונים על התיאום בשטח, בשני הצדדים, הניסיונות לדבר איתם עלו בתור. You are Israeli, yeah? Yeah. I'm so sorry, I can't talk to you. We have a position and we cannot talk to you, not as a person, as an Israeli.
This is a political issue. We have just stopped here. אנחנו עסוקים בדברים אחרים כרגע, ולצערי לא פנויים לזה. אם ראית את ההסרה של אבו מאזן רק שלשום, רעיון זה משהו שבעייתי לעשות בתקופה הקרובה. בתחילת המשבר ציין קוטה במאמרו כי הקורונה מהווה הזדמנות לשיפור והקלה בחיי הפלסטינים. Do you think that this opportunity was applicated? It was wasted because of the annexation. The politicians only are selfish about themselves. And even Gantz and Ashkenazi, who used to be in the army, are becoming more interested in politics than in the security that they used to be in charge of. Recognition can be immediately achieved. כפטריוט ישראלי, אני אומר לכם הערב שהתוכנית משקפת נאמנה את עקרונות היסוד הכתובים במצע כחול לבן. כל מנהיג פוליטי פלסטיני מחפש את הבייס שלו, מחפש את המחיאות כפיים מהזירה, רוצה להיראות לאומי, רוצה להיראות מיליטנטי. הקורונה לא מסיתה את הדיון ימינה או שמאלה. אין למנזמת התחריר הפלסטיניה ודולת פלסטין قد אסבחת היום في חל من جميع الاتفاقات والتفاهمات مع الحكومتين. אני חושב שחלק ממנגנון התאום בנושא הקורונה ימשיך לפעול, חלק פחות. למשל, קשר בין גורמים פורמליים בין הצדדים לא יקבל פרסום, יכול להיות שהוא ירד לדרגים מקצועיים למשל בלבד. כשהדברים לא מקבלים פרסום ולא עולים לסדר היום התקשורתי דווקא בזמנים קשים אלו, כששיתוף הפעולה היה נפוץ מאי פעם ומציל חיים, קשה גם בציבור הישראלי להבין את החשיבות שבבחירה בצעדים דיפלומטיים בחזרה לשולחן המסע ומתן עם הפלסטינים. השיח הפוליטי סביב סוגיית הסיפוח נשאר בגדר כותרות צעקניות, ואולי בעצם גם הסיפוח עצמו.